Allô, le copain? Oh.
הוצאנו כסף, לא משנה בערב. לא, בוא הביתה, זה לא בוער עכשיו, עכשיו כרגע לא. בערב לא טוב, חושך שם. אז זה מחר. היום, מה היא צריכה היום? לאן היא הולכת? ביום ראשון צריך לתת לך את הכסף. לא, לאורן גם. מתי? אז במוצאי שבת, אורן עוד לא, אורן עוד לא בית.